בעמודה השמאלית יש לנו פונקציות y של t, ובעמודה הימנית יש לנו פונקציות y של s שמהוות את התמרת לפלס שלהן. למשל, התמרת לפלס של הפונקציה t היא 1 חלקי s בריבוע. התמרת לפלס של הפונקציה t בחזקת n, כאשר n הוא מספר חיובי ושלם, כלומר 1, 2, 3, 4 וכן הלאה, התמרת לפלס של t בחזקת n כזה היא n עצרת לחלק ל-s בחזקת n פלוס 1. בואו נראה דוגמה, למשל, התמרת לפלס של הפונקציה y של t שווה ל-t בחזקת 2. זוכרים את הסימון? התמרת לפלס של ה-y של s שווה, שימו לב, n זה 2 במקרה שלנו, החזקה של t זה 2, אז ההתמרת לפלס זה 2 עצרת לחלק ל-s בחזקת 2 פלוס 1. עכשיו נרשום את זה בצורה יותר מסודרת, y של s שווה 2 עצרת, יש לכם את זה במחשבון, את הפעולה עצרת. 2 עצרת זה פשוט 2, לחלק ל-s בחזקת 3. זאת היא התמרת לפלס של הפונקציה y של t שווה ל-t בריבוע. דוגמה נוספת, y של t שווה t בחזקת 3, התמרת לפלס שלה תהיה y של s שווה ל, עוד הפעם אותה התמרה בדיוק, רק שהפעם n שלנו הוא 3, אז זה יהיה שווה ל 3 עצרת לחלק ל s בחזקת 3 פלוס 1. ואם נרשום את זה בצורה מסודרת, y של s שווה 3 עצרת זה 6, תעשו את זה במחשבון, זה פשוט, לחלק ל-s בחזקת 4. עכשיו, התמרות נוספות שאנחנו יכולים להכיר, זה e בחזקת מינוס at, כאשר t הוא המשתנה שלנו, ו-a הוא קבוע כלשהו, לאו דווקא שלם ולאו דווקא חיובי, גם שלילי וגם שברים. והתמרה של הביטוי הזה זה 1 לחלק ל-s פלוס a, פלוס הקבוע שלנו. אז למשל, y של t שווה ל-e בחזקת מינוס, ניקח 7 כפול t, אז התמרת לפלס של זה תהיה y של s, שימו לב, אני פשוט רושם את הביטוי הזה, ובמקום ה-a שלנו, שימו לב שאצלנו a הקבוע זה 7. אז אני רושם 1 לחלק ל-s ועוד 7. ניקח דוגמה נוספת לפונקציית האקספוננט ולהתמרה שלה. למשל, y של t שווה לאקספוננט בחזקת 4 כפול t. אז ההתמרת לפלס שלה תהיה, בואו נסתכל ונראה. אם כאן נלך להתמרה מספר 5, אז הפונקציה שלנו אקספוננט בחזקת מינוס at, אצלנו אקספוננט בחזקת 4t. אז לצורך השוואה אנחנו יכולים להבין שאם המינוס a זה מה שאמור לבוא לפני המשתנה t, אצלנו מה שבא לפני המשתנה t זה 4. זאת אומרת שמינוס a שווה 4, כך שבעצם a שלנו הפעם שווה למינוס 4. ולכן פשוט נציב
בנוסחה להתמרה המוכרת שלנו, נקבל ש-y של s שווה ל-1 לחלק ל-s פלוס a, רק שאצלנו ה-a הוא מינוס 4, אז אני רושם פה בסוגריים מינוס 4. עכשיו אם נרשום את זה בצורה מסודרת, תהיה לנו y של s שווה ל-1 לחלק ל-s פחות 4. וזאתי התמרת לפלס שלנו. בואו נראה דוגמאות נוספות. למשל, עבור הפונקציה סינוס של אומגה t, כאשר אומגה הוא קבוע מספרי כלשהו, התמרת לפלס שלה תהיה אומגה חלקי s בריבוע ועוד אומגה בריבוע. אז בואו נראה דוגמה. למשל, y של t שווה לסינוס של 5t, 5 כפול t. התמרת לפלס של הפונקציה הזאת תהיה y של s שווה ל, שימו לב, במקרה שלנו אומגה זה 5, אז זה יהיה שווה ל 5 במקום אומגה לחלק ל-s בריבוע ועוד 5 בריבוע, אומגה בריבוע 5 בריבוע. ואם נרשום את זה בצורה מסודרת יותר, זה יהיה 5 לחלק ל-s בריבוע ועוד 25. וזוהי התמרת לפלס של סינוס 5t. בצורה דומה, גם עבור קוסינוס יש לנו התמרה. קוסינוס של אומגה t, אותה אומגה, אומגה כקבוע ו-t המשתנה, שווה ל-s לחלק ל-s בריבוע ועוד אומגה בריבוע. אז למשל, אם יש לנו את הפונקציה y של t שווה לקוסינוס של 9 כפול t, התמרת לפלס של הפונקציה הזאת תהיה y גדולה של s שווה ל-s לחלק ל-s בריבוע ועוד אומגה בריבוע, האומגה שלנו זה 9, אז זה יהיה ועוד 9 בריבוע. במילים אחרות, זה יהיה שווה ל-s לחלק ל-s בריבוע ועוד 81. וזאתי ההתמרת לפלס של קוסינוס 9t. אני רוצה כרגע שנסתכל על שתי פונקציות נוספות וייחודיות שמופיעות בטבלה. הראשונה היא הפונקציה הראשונה שמופיעה בטבלה. זו נקראת פונקציית הלם. הפונקציה הזאת מסמנים אותה עם האות היוונית דלטה, שנראית מעט כמו למד. אז פונקציית ההלם, או פונקציית דלטה של t, נראית ככה. בכל t שונה מ-0, הפונקציה שווה ל-0, וב-t שווה ל-0 היא קופצת לאינסוף. זה נראה משהו כזה. אם זאת היא מערכת הצירים שלנו, אז לכל t שונה מ-0, הפונקציה פשוט שווה ל-0, וב-t שווה ל-0, הפונקציה שווה לאינסוף. עכשיו, זו פונקציה מאוד ייחודית, אבל אין צורך להיבהל ממנה. כל מה שצריכים לזכור זה שהתמרת לפלס של הפונקציה דלטה t, פונקציית ההלם, הינה פשוט y של s שווה ל-1, פשוט למספר 1. פונקציה נוספת שאני רוצה שנסתכל עליה היא הפונקציה השנייה בטבלה. זאת היא נקראת פונקציית מדרגה. מסמנים אותה באמצעות u של t, והיא נראית דבר כזה. כל עוד t קטן מ-0, הפונקציה שווה ל-0,
וכאשר t גדול מ-0, גדול או שווה ל-0, הפונקציה שווה ל-1. עכשיו אם נתאר את זה בגרף, זה יראה משהו כזה. זאת היא מערכת הצירים שלנו. כל עוד t קטן מ-0, הפונקציה שווה ל-0, ומ-0 והלאה, הפונקציה שווה ל-1. עכשיו שימו לב, לפעמים בתרגילים, זה מאוד חשוב, השתמשו לכם בפונקציה u של t, וזה פשוט יהיה רשום u של t, בתוך הפונקציה שצריך לעשות לה התמרה, אבל לפעמים פשוט זה יופיע בתור הקבוע 1. אז בשני המקרים הכוונה היא לאותו דבר, או לפונקציית מדרגה, או לקבוע 1, למספר 1. בשני המקרים ההתמרת לפלס היא 1 חלקי s. אז אם נרשום את זה מסודר, אם יש לנו את הפונקציה y של t שווה ל-u של t, פונקציית המדרגה, אז התמרת לפלס שלה תהיה שווה ל-1 לחלק ל-s. באותה צורה, גם אם y של t, הפונקציה שלנו שווה ל-1, פשוט ל-1, התמרת לפלס שלה תהיה שווה ל-1 לחלק ל-s. אז שוב, שתי הפונקציות האלו, u של t, פונקציית המדרגה, או 1, הכוונה לאותו דבר בדרך כלל, בתרגילים אין הבדל, והתמרת לפלס של שתיהם היא 1 חלקי s. זה אותו דבר בדיוק. אנחנו עוד נכיר ונעבוד עם התמרות נוספות מהטבלה, אבל כרגע אני רוצה שנעבור על תכונות התמרת לפלס.